עכשיו מצלם. טויודה. מתאים לי. טוב, שלום. שלום. אתם מוכנים? כן, אני מוכן, יאללה. This shit is going down. תקל. בואו ניסע. בואו נאסוף את השיט מברוקלין. טוב, אנחנו אוספים את השיט מברוקלין ויוצאים לדרך לקונטיקוט. קונטיקוט. First up, קונטיקוט. First up, ברוקלין. בין קונטיקוט. סטור, 2007. לא ראש. לא ראש. לא ראש. טוב, אני לא יודע לנגוח. טוב, נו, מה אני אגיד לכם? לא, בבדל. פיום, פיום. מה זה הנגיחות האלה? Monkey Boy 2007. Let me shot. Boost. Boost. California. California. Here we come. מעלה על הכל, זה פותר לנו את הבעיה, טל. את כל העודף, תקשיב, כל מה שחשבנו לגלגל, נשים אחד ונלמעלה, ונעטוף הכל, לא סקור. מה זה אחד מלמעלה? ארוך. יש לו משהו. כן? תביא, תביא את הארוך. הכל כולל הכל נמצא פה בפנים. עומר, תביא את הארוך. קומבינה מטורפת. עצירה בקונטיקט. זהו, ההרשמן המצוי. מה זה? אני מציב משחק. הנה, אוהיו, אבל... בטח בפס. רן, אם אנחנו הולכים לעשות תאונה, זה הזמן, כי אני מצלם. Hey kids, buy a log. Yeah. Yeah, baby.
מקבל אחת למצלמה כזה. מישהו זוכר באיזה עיר אנחנו? ברצינות כאילו. איפה בקונטיקט? קונטיקט. קונאיקו. קונאיקו. לדעתי אנחנו בפרנסוויל. אנחנו בדיקוויל. אנחנו בהשבראונוויל? השבראון אובר איזי. זה נראה כמו סרט שעושים לפני מוות, כאילו שבדיעבד רואים את זה. רגע, אני אנסה לעשות כאן רונלדיניו. הופה, יופי. Nice going, asshole. טוב, אני גמור. זהו? הספיק לך? מה, דקה רצופה.